המצב בארץ מוכיח שאנחנו לקראת הגאולה, מוכיח את זה רבותיי, אחד לאחד. המצב שהעם ישראל עובר פה בארץ, כל ההתעוררות של התשובה שקורה פה בארץ ישראל, כל הדבר שקורה פה בארץ ישראל, זה דבר ממש עצום. כל ה... מאז ספרת תורה, מאז שנקרא בספרת תורה, הקב"ה השתבח שמול העד, מזכה את עם ישראל, כמו שאנחנו אומרים, פתח ליבנו בתורתך, הקב"ה פותח את הלב של עם ישראל לתורה. ודווקא זה רבותיי, דווקא ההתעוררות הזאת שנעשית בעם ישראל, זה ההוכחה, זה הסימן הכי מובהק שהגאולה פה, שהגאולה בפתח, שמשיח צדקנו בעזרת השם רק מחכה לקבל את הפקודה האחרונה מבורא עולם לצאת ולהתגלות בפועל, ובעזרת השם המחכים לביאת משיח צדקנו ברחמים העם ישראל. איך אני יודע את זה? האם אני בודד את הדברים מליבי? שימו לב רבותיי, לדברים שכותב מורנו הקדוש הרב רבי אהרון רדה זכותו יגן עלינו אמן בספר מבקש אמונה. ספר שיצא עכשיו חדש לראשונה, שחיכו לו שבעים ושבע שנה לספר הזה. אומר אביהו ענרת, זה היה בכתב יד רבותיי, והוא יוצא לאור רענן, ואומר אביהו ענרת, תשימו לב איזה חידוש. הוא אומר הרב, אבל תדעו אחי, כותב הרב, שאמר רבנו הקדוש רבי באר, זכותו יגן עלינו, שקודם ביאת המשיח התעורר בלבבות ישראל, חשק גדול להשם פתאום. אומר רבנו הקדוש רבי בר, שלפני שיבוא משיח יהיה פתאום חשק גדול לקדוש ברוך הוא, פתאום אתה נראה כזה תנועה תשובה, כזה מצב שהעם ישראל פתאום הרבה מתקרבים לקדוש ברוך הוא, רוצים לחזור בתשובה, אתה רואה כמויות של חיילים, הרב שלום ארוש הצדיק שיחיה מוציא קודם רבותיי, זה לא דבר שצריך לבדוק אותו, אפשר ללכת פה ל, ל, לישיבה שלו, רבותיי כל יום אתה רואה כמעט 100 אברכים שיוצאים ברכבים במכוניות לכיוון החיילים ועושים, מחזקים אותם, והנה להם ציציות, והצדיק הנסתר מורי חמדי מראש העין עליו השלום. הוא אמר כמה ימים לפני פטירתו, הוא אמר רבותיי שהמלחמה עם חיזבאללה נדחתה, ככה אמר הבן שלו, בגלל מה? בגלל שהחיילים מתחזקים. שימו לב מה זה כוח של ההפצה, כוח שאנחנו בעצם מרזקים את החיילים. שמקבלים על עצמם מצוות ציציל, ואתה רואה כזה התעוררות אצל החיילים, מה שלא היה מעולם, איזה התעוררות, ואיך עם ישראל מתחזקים בתשובה, ואוהבים את הקדוש ברוך הוא, אוהבים את בורא העולם, איזה אהבה יש לעם ישראל, כמה בורא העולם שמח בנו וחפץ בנו, כל עם ישראל, כולם צדיקים, זה ההוכחה של הגאולה רבותיי, הגאולה פה, אז הוא אומר, אני מקריא לכם, זה לא דברים שאני ממציא, זה רבי, הרב, הקדוש רבי בר, תלמידי הבעל שם טוב הוא אמר את זה מזמן, ועכשיו אנחנו רואים את מה שהוא כתב. איזה שמחה זה לחיות בדור, שאתה רואה מה שכתבו פעם, וזה מתקיים אחד לאחד. משה אמת, תורתו אמת, וה... וה... איך אומרים? הרשעים הם הבדאים. אז הוא אומר, הרב בר הקדוש, קודם ביאד המשיח, התעורר בלבבות ישראל חשק גדול להשם פתאום. <laughs> ואז יהיה הגאולה, אומר הרב. אז פתאום תבוא הגאולה. שאתה תראה כזה מצב, כזה אהדה של בורא עולם. אז יהיה הגאולה, וסימנך כי בי חשק ואף ועפה לדעהו. <laughs> אומר רבנו הרב בר, כי בי חשק, שעם ישראל ירצו את בורא העולם. אומר לי אחד, בחור רבותיי, בחור חילוני בא אליי, אומר לי הרב, מי שמחת תורה? נמאס לי מהתאוות. אומר לי הרב, אנשים כבר לא מעניין אותם כבר האצל הרע, אנשים רק רוצים, מחפשים את המשיח, רוצים כבר גאולה. מבינים שיש פה בורא עולם, רבותיי. אז הוא אומר, כי הקדוש ברוך הוא כול יכול. ומי ימחה בידו אם יחפוץ לגעלנו? אומר רבי אהרון רטה, מי, מישהו יכול למחול בבורא עולם? ברגע שבורא עולם החליט להבין, איך אומרים? הוא הבוס! הוא המילה האחרונה פה! <laughs> ברגע שבורא עולם החליט לתת את ההוראה לגאולה, נגמר הסיפור פה! נגמר! הקדוש ברוך הוא בשנייה אחת. לכן רבותי רבי נתן מברסלב הבטיח, הוא אמר אם היו עם ישראל שומעים לכל צדיקי האמת למה הוא מקדים להגיד שהם היו שומעים לכל צדיקי האמת? כי רק על ידי הצדיקים אתה יכול לקבל אמונה. אם אתה לא מקורב לצדיקים ומקבל מהם את האמונה, אתה חי באמונה שאתה המצאת לעצמך. אתה חי עם האמונה שאתה, התורה שאתה המצאת לעצמך. אתה החלטת פה מה זה האמונה. על זה אומר רבי נחמן, אמונה ישרה דקדושה שמקבלים מהצדיקים. למה זה? אז באמת שמעתי מהרב ארושי יחיא, הוא אומר, מה זה אמונה ישרה דקדושה? מה זה כל ההוספה הזאת? ישרה דקדושה. אמונה. אמונה ישרה דקדושה. הוא כותב בליקודי מוהר"ן, אלא אומר, יש אמונה, יש אמונה, גם נוצרי מאמין, גם נוצרי מאמין בישו, הוא גם מאמין, זה גם נקרא אמונה, אפילו יהודי שמאמין, יש יהודי שמאמין בבורא העולם, הוא מאמין שאשתו צוחקת עליו, זה השם עושה לו את זה, אבל מה הוא חושב? שהשם עושה לו את זה כי הוא שונא אותו, <laughs> הוא חושב שבורא העולם, יכול לחפש אותו בסיבוב, אבל אמונה ישרה דקדושה, זה אמונה שאתה יכול לקבל רק מהצדיקים, וזה מה שיעשה משיח. זה מה שיעשה המשיח צדקנו. אומר רבי נתן שמשיח צדקנו יבוא לתקן את האמונה. אומר רבי נתן, כתוב בנקודי ההלכות, משיח, אומר כל העבודה של משיח צדקנו זה יהיה בעיקר לתקן את האמונה. כשאתה רואה צדיק שמכניס אמונה בליבות ישראל, כמו שהבאנו בשבועות הקודמים, את הנבואה של רבי נחמן בנסירות הרן, שהוא אומר שכמה, אומר שכמה, ש, שלפני שיבוא משיח יהיו כמה צדיקים שיצעקו על אמונה. איך אתה יכול לראות מי צדיק, מי שמדבר על אמונה וביטחון? זה צדיק אמת. אדם שמדבר על אמונה וביטחון, זה צדיק אמת. לכן הוא אומר, רבותיי, אמונה ישרה דקדושה, שאתה מאמין שאם משטרה צורקת עליך, זה השם ככה רוצה. וזה מאהבה, זה לא משנאה. <laughs> קיבלת דוח, אתה מאמין שזה בורא העולם, טוב, זה הבסיס, איך אומרים, המינימום של האמונה. אבל אם אתה חושב, מחשבות רעות וזרות על בורא העולם, בריאו על העם כבר מחק אותי, הוא אומר לי, אחד. מחק, מחק. למה הוא לא עבר טסט 12 פעמים? היי, עם ישראל היקרים, אילו יהודי היה יודע כמה השם אוהב אותו, אילו יהודי היה יודע שהשם אוהב אותו, היה שמח, שמח ורוקד, שמח ורוקד, שמונה 800 שנה. היה שמח, שמח ורוקד, שמח ורוקד מאה מיליון שנה. אילו יהודי היה יודע שהשם באמת אוהב אותו. אתה צריך לדעת שהשם אוהב אותך, את צריכה לדעת שהשם אוהב אותך. בורא העולם, אומר הקדוש ברוך הוא, מצא, איך כתוב? מצאתי את שאהבה נפשי. בורא עולם. אוהב אהבה עצומה, ברור עולם מאוהב בכל יהודי ויהודייה בעם ישראל. אהבה למעלה מהדעת, לכן הוא רוצה להביא את המשיח, אז אומר רבי אהרון רטן, אנחנו צריכים להתפלל להשם, כי אנחנו רואים עכשיו את הסימן של רבי ברוך בר. הסימן של הרב בר, של הגאולה, קורה. קורה, רבותיי. לכן אנחנו רק צריכים לבקש, ריבונו של עולם, תצמיח לנו את הגאולה, תצמיח את הגאולה מרחמים. תביא את משיח בן דוד, תביא אותו, ריבונו של עולם, תגרל אותנו מרחמים. אתם יודעים מה יהיה, רבותיי, בקבלת קהל של המשיח? <laughs> בקבלת קהל של משיח צדקנו עם ישראל האהובים, עם ישראל הקדושים והטהורים, שמלאכי צבאות ידודון ידודון, מקנאים בכם, עם ישראל. יהודים, עם ישראל, תתגאו בעצמכם, תרימו את, את, את כבודכם, תראה כמה אתה מכובד, כמה את נכבדת מכל העמים. את יהודייה, צריכה ללכת עם כזה שמחה שאת יהודייה. כזה שמחה. כל כך להתגאות בתורה היפה שלך, את נבחרת העולם, נבחרת כל העולמות שבשמיים ובארץ. אתם יודעים מה זה להיות יהודי? אומר רבי נחמן מברסטב, כי נשמות ישראל נאצלו קודם הבריאה. או לפני שהעולם הזה נברא, בורא עולם חשב עלינו. בורא עולם עשה אותנו את נשמות ישראל. אנחנו פשוט עצר המעלים מאיתנו, כמה אנחנו מיוחדים, כמה אנחנו טובים. אישה, אני אמרתי פעם אחת בשיעור, אישה קושרת את המטפחת מול המראה שעה. בשביל שתהיה צנועה כמובן, אבל היא קושרת, היא מנסה לראות את זה שזה יהיה מסודר. היא, זה נחשב לה שהיא שעה עובדת את השם. זה נחשב לך יותר משעה שאת קוראת תהילים. למה את עושה את זה? בשביל הצניעות. הרי אם לא היה מצווה לכסות הראש, היית מס, מסרק את השיער, לא, לא מסדרת שעה את הכיסוי ראש. כל פעולה זה מצווה, רבותיי. למה אנחנו לא מבינים שכל ה... כל... איך אומרים? כל כפית שאת שמה לסיר, שאת מכינה בשר, שאת מכינה דגים. כל ערבוב שאת מערבבת את התפשיל, את המטבוחה, את הטחינה, לשבת קודש, ואפילו ביום חול, בשביל הבעל, בשביל הילדים, זה מצווה עצומה! זה מצווה שאין כדוגמתה בעולם, רבותיי! לכן אנחנו צריכים לשמוח במצוות. תרים את עצמך! כמה אני יהודי טוב. לא מצד גאווה, מצד באמת שמחה. כמה טוב יש בי, איזה טוב שבורא העולם ברא אותי כזה טוב. השתבח שמך על בורא העולם. השם הוא טוב ומטיב היצר הרע רוצה לצייר לך שאתה רע. זה מה שהיצר רע רוצה. לתת לך דמיונות כמה אתה רע, וכמה אתה לא מוצלח, וכמה הקב"ה לא שמח בך, ואתה צריך לשדר לו שידורים, תשדירים של אמונה. השם אוהב אותי, ולא משנה איפה אני ומה עשיתי, בורא עולם שמח בי איפה שאני, והוא מצפה שאני אחזור בתשובה מהמקום שבו אני נמצא. בורא עולם אוהב אותך איך שאתה, בורא עולם אוהב אותך איך שאת, אז למה צריך לחזור בתשובה? בשבילך, בשבילך. כי בורא עולם קבע אקסיומה בעולם. את עושה רע, יקרה לך רע. לא אני, מפי היום לא תצא הרעון והטוב, ככה זה החוקים. זה כמו שאתה נוגע באש, אתה מבין שאתה נשרף? אוי, השם שרף אותך, שרף אותך, הוא לא שרף אותך, אתה שומת את העל באש, למה שומת את העל באש? את הולכת לא צנוע, יהיה לך צער בחיים, זה לא חדש שום קללה, זה מציאות שברור על הקוואי, את הולכת צנועה, יהיה לך טוב, אתה שומר את העיניים שלך, יהיה לך טוב בחיים, אתה לא שומר את העיניים, אתה תרגיש עצוב, אתה תרגיש מדוכדך, אתה פתאום תהיה בחרדות. אומר רבי אהרן בזכות מי אבוא משיח, רבותיי? בזכות אותם אלה שישמרו את עיניהם בקדושה, בזכות אותן נשים שילכו בצניעות. פעם הרב בן ציון, רבנו הקדוש, הרב בן ציון הבא, שאול סודו יגיד עלינו, אמן רבותיי, יצא פעם אחת מהישיבה שלו. ואז הוא אמר לעצמו, ריבונו של עולם, איך יבוא משיח בדור כזה, בדור כזה נפשע, בדור כזה מסכן, באמת מסכן, לא, לא שהם אשמים, כזה דור של ירידת הדורות, והטכנולוגיה, וכל מה שקורה בדור הזה, איך יבוא משיח, אמר... הרב בן ציון אבא שאול, אולי בזמנו היה טלוויזיה שחורה, שחור לבן, <laughs> וזה מה שהוא אמר. אז הרב בן ציון אבא שאול, רבותיי, תוך כדי שהוא מדבר עם בורא עולם ומתבודד לקדוש ברוך הוא, ואומר לו, ריבונו של עולם, איך הוא משיח בדור כזה? לכן צריך קודם לעשות התבודדות. גם הרב בן ציון אבא שאול, שאול היה עוסק לו התבודדות. ואז הוא רואה מול העיניים שלו עובר איזה בן אדם, רבותיי. עובר איזה בן אדם, בחור, ישיבה, שומר את העיניים, מוריד את העיניים לר והוא רואה אותו, איך זה מסירות נפש. עובר את אישה לפניי והוא מוריד את העיניים. אומר הרב בן ציון אבא שאול, עכשיו מתגלה לי משמיים. שבזכות אותם בחורים ששומרים את העיניים, אפילו שהם יחידים, אין הרבה כאלה, מתוך כל העולם המיליארדים, כמה מדובר בכמה עשרות אלפים, אפילו מאות אלפים זה עדיין בודדים. ובזכות אותם בנות צדיקות, נשים צנועות, אם זה בנות סמינר ששומרות אותנו, את צריכה לשבח את עצמך כל יום שאת באת... צנועה, לא רק בת סמינר, אפילו בחורה שנמצאת בגיל התאוות. בדור הזה את צנועה, את הולכת בצניעות. כמה השם שמח, בך את לא מבינה כמה גזרות רעות את מבטלת, בת ישראל. לכן, אומר רבי צאויה בשעון, בזכות אותם יחידים, בזכות אותם יחידות, בזכות נשים נגאלו, ובזכות נשים העתידים להיגאל, בזכותם יבוא משיח, אומר הרב. אפילו בדור כזה שפל. בואו אולי מסתכל על ה... על אותם אלה שהם נציגי ציבור, שליחי ציבור. <laughs> והוא יביא את המשיח ברחמים. לכן האדם צריך כל הזמן לשאת תפילה לבורא עולם. ריבונו שלום, תעזור לי, תעזור לי לעשות רצונך כרצונך, לעשות באמת את מה שאתה רוצה, כי אף אחד בעולם לא יכול לדעת מה התיקון שלו, רבותיי, צריך לדעת. <laughs> שמשיח יבוא, אומר רבי נחמן מברסלב, בניקודי מוהרן, הוא יסתכל על כל אחד ויצביע ויגיד לו, אני עוד... אספר לו כל מה שעבר עליו. המשיח, גילו, אתה זוכר שבאותו יום היה לך צער? אתה זוכר איך איזה צער היה לך באותו יום, איך היה לך איך אשתך צעקה עליך, ביזתה אותך? אתה זוכר באותו יום איזה עשן ניסה לך בפרנסה, הבנק מתקשר אליך, המינוס לוחץ, ואתה מתפוצץ, אתה לא יודע מה לעשות, מאיפה להביא כספים, אתה זוכר את זה? אומר המשיח, הגיע, הסביר לכל אחד איך הכל היה לטובתו. אבל החוכמה זה עכשיו, לפני המשיח, בלי הסברים להאמין בבורא עולם, בלי הסברים. נעשה ונשמע זה ניסיון של כל רגע וכל שנייה שאתה של... נעשה ונשמע. קודם כל אני מאמין בך בורא העולם. אתה עשית, תודה רבה לך השם. רבותיי, צריך להגיד לבורא עולם תודה, על ידי תודה פותרים את כל הצרות. פותרים את כל הבעיות. יש כוח באמירת התודה וההודיה להשם לבטל את כל הצרות. לא סתם רבי נחמן אמר שבמזמור לתודה, במזמור ק' בתהילים, יש מ"ג תבות. מ"ג תבות. ולכן אישה שהיא... היא נמצאת בחדר לידה, רבותיי לכן צריך לפרסם את השיעור הזה לכל היולדות, כל הנשים בטוח יהיה בחיים פעם איזה שהם ילדו, נכון? <laughs> בעזרת השם שיתרבו עם ישראל ככל הים. כמה מצווה להפרוד את עם ישראל, להרבות את עם ישראל, שאין בן דוד בא עד שיאכלו נשמות שבגוף, יש באוצר הנשמות, בשמיים הרבה נשמות שמחכות לבוא לעולם, וכמה שעם ישראל מביאים עוד יותר ילדים לכן כולם צריכים להיות כמו החרדים, להביא מינימום עשר ילדים, <laughs> להרבות רבותיי, עוד ילדים, עוד ילדים, עד שיוכלו נשמות שבגוף. ופה המקום להזכיר את איסור ההפלה רבותיי, שאנשים לא יודעים שההפלה, אומר הרב עדס המקובל הצדיק, הפלה זה רצח בדם קר, הפלה זה רצח רבותיי, והרצח הוא מאוד מאוד חמור, כי הוא פוסק מרן בשולחן הארוך, שאדם שרוצח אז ככל שהנרצח הוא יותר קרוב אליו, ככה מעשה הרצח הוא יותר חמור בעיני הקדוש ברוך הוא. אם יהודי רצח, אם לדוגמה מישהו רצח, כמו שאומרים, גוי, כן? רצח גוי, יהודי רצח גוי, אז המעשה הוא פחות חמור מאשר אם הוא רצח יהודי. ואם הוא רצח יהודי זה פחות חמור מאשר אם הוא רצח מישהו שקרוב למשפחתו. ואם הוא רצח מי שקרוב למשפחתו, זה מעשה איום ונורא. ואם ואמא שרוצח, חדש בלי רבותיי בתוך הבטן שלה. אין מעשה של רצח יותר חמור וגרוע מהדבר הזה בעולם. אין, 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 אין. אבל יש תשובה. מי ששומע אותנו ועשתה וה... הפלה, יש... יש תיקון רבותיי. לכן, להישאר בשיעור ולשמוע מה, מה נגיד עכשיו. אבל מי, של... מי שלפני מעשה שידע לו אסור להפיל כמה פעמים באו למרן הרב עובדיה ואמרו לו הרב הרופאים אומרים שחייב להפיל זה סכנה הרב עובדיה אמר לא להפיל ואפלה תצא בריא בשלם לכן אחת שיש לו סכנה שתלך לחכם רבי דוד אבוחצירא הצד... לצדיקים שיש בדור הזה כל מיני צדיקים לא משנה כל אחד ילך לצדיקים וילך ויקבל יצא ו... וגדול הדור יפסוק לו שבעזרת השם הוא לא יפיל אין לו מה לפחד אבל מי שהכל בריא כמו שלהם יש הרבה מסכנים אנשים שמבעיון פרנסה הם מעדיפים להפיל. את רוצחת בשביל בעל פרנסה? את חושבת שזה יעזור לך בפרנסה? יהיה עלייך כזה קטרוג בשמיים, שאם נגזר עלייך פרנסה זה ירד לך עוד יותר, חס ושלום. אני לא מדבר על מה שכתוב בספר המידות, שלפעמים בן מקבל ילד, והילד הזה, בזכותו הוא זוכה לעשירות. ככה כתוב בספר המידות. כי לפעמים אתה מקבל לשמה ילד לעולם או ילדה, שהילד או הילדה הזה נגזר עליהם להיות עשירים, וקבע שנגזר עליהם להיות עשירים מלידה, הם לא הם לא יודעים לעשות ביזנס. הוא תינוק! אז גוזרים על אבא שלו ואמא שלו נהיה איך שהוא נועד... ההורים שלו נהיים עשירים. את מפסידה עושר! את חושבת! תראה איך העולם הזה מבלבל! כי את חושבת שאת מפרנסת! את חושבת שאת מפרנסת אז להפיל אומרת שמעתי מהרב שיחיה אומר עד שבן אדם דואג על החשבון בנק, תדאג על הכליות שיעבדו לך. אם היינו יודעים איזה מערכות יש לנו בגוף, היינו דואגים על הגוף מאשר על ה... אם היית יודע כמה תפעול צריך בלב ובכבד ובמוח, אז למה על זה אתה לא דואג? כי זה לא בשליטה שלך. גם הפרנסה לא בשליטה שלך. נראה לך שזה בשליטה שלך. צריך כל יום לעשות התבודדות, כל יום לבקש מהשם, כל אחד עצמו לעשות התבודדות. כל יום התבודדות. מה זה התבודדות? מבקשים מהשם שעה ביום, 60 דקות ביום, עושים הרבה תפילות, אבל חלק מהתפילות צריך, אדם צריך כל היום להתפלל על מידת הביטחון. ריבונו של עולם, תן לי ביטחון בך, תן לי ביטחון, שאני אפתח בך. לפחות שיש לנו ברכת על הצדיקים בשמונה עשרה, לכוון, ושים חלקנו עמהם, צריך לכוון, שאנחנו אומרים, ושים חלקנו, ולעולם לא נבוש כי בך בטחנו. ולעולם לא נבוש, אדם צריך להבין שאם הוא לא, אם הוא פותח בהשם, שהוא יבין לו את הפרנסה, הוא לעולם לא יתבייש. השם לא יבייש אותו אף פעם. תמיד יהיה לו הצלחה, תמיד יהיה לו רק טוב. ולעולם לא נבוש כי כברך פתחנו, ועל חסדך הגדול באמת נשעננו. לכן כשאנחנו אומרים, רבותיי, ושים חלקנו עמהם. מה זה חלקנו ושים חלקנו עמהם? ושים חלקנו עמהם. זה ריבונו של עולם. שאנחנו נפתח בך, נפתח בך כמו שהצדיקים בוטחים בך. שמעתי שהרב איירלם רמי, שהחייב, הוא מכוון כל יום בעל הצדיקים, ושימחה יקלו עם האם, שישים חלקנו עם האם, שישים חלקנו עם האם, שישים חלקנו עם האם, שישים חלקנו עם האם, שיבואו נשאול עליו, שנפתח כמו רבנו בחיי, רבנו בחיי כתב את שער הביטחון, איזה ביטחון היה לו? חבל ושימחה יקרה ממהם, שים אותי כמו הצדיקים, שים, שים לי ביטחון כמו הצדיקים, רבותיי. אז אתה צריך לבכות להשם, הבעל שם טוב לא היה משאיר פרוטה מיום ליום, שקל, עגורה שחוקה לא היה משאיר בכיס שלו מיום ליום, ואתה דואג? על מה אתה דואג? על העולם שלו שלך. הולך ברגליך, אדם בורח בעולם. אמר פייט רבי משה סון החיבר שיר עצום, הוא אומר, אדם פה בורח, הולך ברגליך. מי העשיר ומשמח בעולם הזה אורח? כשאתה מבין שאתה אורח פה, יש לך בעל הבית, אז אתה, אתה לא דואג, נכון? מי שמתארח בבית של איזה מישהו, הוא לא דואג על ה... מה, יביא, מה הוא יאכל, מה הוא ישתה, הוא יודע, בעל הבית מארח אותי, בעל הבית דואג, הוא לא ידאג איפה, איפה הוא יושן, הוא לא דואג, לא דאגות, הוא עכשיו באירוח, מתארח, למה אנשים אוהבים להתארח בשבת? למה אין לו דאגות, מה להכין, מה לעשות? הוא יודע, שבת, אני מתארח, ישתבח שמו, אפשר לישון בצהריים בערב שבת. <laughs> לכן שאתה יודע שבורא עולם זה בעל הבית ואתה אורח של בורא עולם אתה אורח של בעל הבית ממה אתה דואג עם ישראל? ממה יש לנו לדאוג? אז אומר הרב כי אין ישראל חוזרים לאדמתם רק על ידי בחייה וזעקה ושאגם אומר אומר הרב הקדוש רק כשאדם מבין רק כשאדם מבין שאי אפשר ל... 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 לקבל את עם הסדר יצר רק על בחייה וזעקה ושאגה, כמובן בזוהר. בבחי יבואו ובית החנונים אוביליהם, ועל ידי אלו הבחיות וזעגות יעלו למעלה תפילתם ובקשתם, וישברו תינארית תפיקין וכל החורבות המפסיקים הם מבדילים. אומרים אנחנו צריכים כל היום לזעוק להשם ריבונו שעולה תשבור, תשבור את המסך המבדיל לגאולה משיח רוצה לבוא, בורא עולם רוצה להביא את הגאולה, עם ישראל רוצים משיח, אז מה מפסיק? מפסיק העוונות! צריך לבקש, ריבונו של עולם, שהעבירות לא יפסיקו בינינו, שהכל יצטרף הרצון שלנו, הרצון שלך, הרצון של עם ישראל, של המשיח בעצמו לגאול אותנו, הכל יצטרף ביחד, ויחיש את הגאולה ברחמים בעזרת השם. לכן הקדוש ברוך הוא תמיד שמח בנו רבותיי, ומתפאר בכל אחד ואחד, לכן אני רק בא להגיד שכל אחד יקבל על עצמו כל קודם להגיד לקדוש ברוך הוא אפילו כמה דקות ביום, חמש דקות, רבע שעה, אתה יכול שעה, הכי טוב שעה, להגיד לבורא עולם תודה על כל מה שיש לו בחיים. וזה אומר הרב ליבוביץ', הרבי יהודה זאב ליבוביץ', עליו השלום, רבותיי, זה הביטוח הכי גדול בחיים, לזכות לישועות. למה, אומר הרב ליבוביץ', הרבה פעמים לוקחים מהבינאדם דברים, למה אתה לא אומר על זה תודה? למה אתה לא אומר על זה תודה? למה אתה לא משלם? אתה צריך הרי לשלם. <laughs> אתה נכנס לסופר, יצאת, יצאת בלי לשלם, אתה מקבל קנס, אה? מקבל קנס, שימוע מהמנהל סופר. <laughs> אבל אם אתה כל הזמן משתמש בנהנה מהילד שלך, נהנה מהילדה, נהנה מאשתך, ואתה לא משלם לבורא עולם, לא משלם. איך משלמים לבורא עולם? לא שמענו שיש איזה כסף, ה... קח את כל הכסף של כל העשירים ביחד. אי אפשר לשלם בזה לבורא עולם. לי הכסף ולי הזהב, נאום אדוני. בורא עולם לא צריך שום כסף שלנו. הכל שלו, ממך, הכל שלך וממך נתנו לך. אדם נותן לבורא עולם צדקה משלו. <laughs> זה כמו עושה יום לאבא שלו העשיר, והוא מזמין לו מהאשראי שלו מתנה. <laughs> מהאשראי של אבא שלו מזמין לו מתנה לימולדת לאבא שלו בעצמו. ממך, הכל שלך, בורא עולם. לכן, אומר, אדם, איך משלמים לבורא עולם? אומר דוד המלך, עליו השלום, השלם תודות לך. איך אני משלם לך, בורא עולם, שאני אומר תודה? שאני אומר תודה רבה לך שבא על הכיסא, על השולחן, על המקום הקדוש הזה, על הרב שמצלם, על כל ה... על הבית, אתה מגיע לבית, יש לך בית? אתה יודע כמה הומלסים יש בעולם? כמה הומלסים? כבוד הרב, על מתי נהיה מסחירות? מתי? כמה הומלסים היו מוכנים להחליף איתך, תן להם שכירות, רק שכירות, רק מקום, קורת גג. תגיד להשם תודה, מכלל שיש לך בית! אתה לא תקנה בית בעזרת השם. תגיד להשם תודה, מכלל שיש לך ילדים! הם יתרתנו בעזרת השם. אבל קודם כל תגיד תודה על מה שיש. על מה שיש! כי אדם שאומר לקדוש ברוך הוא תודה, הוא פותח את כל השערים. אין שער אחד בשמיים שנשאר סגור. אין. כל מה שנעור נפתח. הקדוש ברוך הוא יש לו צור מפתחות, אתה אומר תודה, פותח, פותח, פותח ואז אתה רואה פתאום ש... לכן כל דבר שסגור לך, תגיד דווקא על זה תודה. סגור לך בפרנסה, תודה רבה לך השם על כל מה שפרנסת אותי עד היום. תתחיל לחזור על כל המשכורות שקיבלת מגיל אפס. תודה רבה לך השם שאז עבדתי בתקופה בעבודה הזאת, קיבלתי עשר אלף שקל בחודש, ואז חמש אלף שקל ואז... חמישים אלף, אני יודע מה, יראה לו שכל אחד מכם יהיה מיליארד דולר כל חודש, תגידו אמן. כי כל אחד בע לכן כשאדם מבין את זה רבותיי ויודע את זה ומפנים את זה לתוך הלב לתוך הלב שלו, הטהור שלו אז הוא זוכה באמת להצלחה עצומה הוא זוכה באמת שמשאלות ליבו מתגשמים לטובה וכל מה שהוא עושה הוא מצליח לכן זה הדבר שהוא רוצים לחזק אותו להגיד לבורא העולם כל הזמן תודה כל הזמן להגיד לבורא העולם תודה כל הזמן לשבח את הקדוש ברוך הוא, לפאר אותו לשמח אותו ו... המדרש אומר בשוחר טוב, אומר המדרש על הפסוק הודו לדודי כי טוב כי לעולם חסדו. אומר המדרש משפט רבותיי שכל אחד ואחת מאיתנו צריכים לחרות את זה על הלב שלנו חזק חזק. אומר המדרש שאין לישראל שישלמו לקדוש ברוך הוא על כל טובה שעושה עמהן אלא בהודיה בלבד. אומר המדרש איך אתה יכול לשלם לבורא העולם, אין לך איך לשלם, אין לך, אין לך שום, שום אפשרות בעולם בשביל להחזיר לבורא העולם, אין, רק למה לעשות, להגיד תודה. יש לך ילד, אמר לי אחד הרב, הבן נפל מהדרך, נפל, נפל, התקלקל, רצה שהוא יהיה שר התורה, ובינתיים הוא שר הטיקטוק. רבותיי, אמרתי לו, אמרת לבורא העולם בכלל, תודה שיש לך ילד. שילמת עליו! יש לך עד עשרים שנה נהנית ממנו, תגיד הרב תודה כל פעם כשהוא היה בתלמוד תורה, תודה רבה לך השם כמה זמן הוא למד תורה, וכמה נהניתי ממנו, וכמה פעמים באתי לבית כנסת, תגיד תודה, תודה רבה לך השם, תחיל לשלם, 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 לשלם. <laughs> תחיל לשלם, בוראו עולם, ייתן לך, ייתן לך, הוא יחזור בתשובה שלמה בלי איסורים. צריך לשלם רבותיי, צריך להתחיל להביא את המושג החדש, יש דבר כזה לשלם לבוראו עולם, ומי שלא משלם, <laughs> אז הקב"ה נותן לו, איך אומרים, אותות אזהרה. אדוני, אתה בפיגור, אה? בפיגור. אתה יכול לקחת מהמסגרת בבנק 10,000 שקל, 20,000 שקל, 30, אתה לא מחזיר, זהו, נחנק, זהו, סוגרים לך, מעקלים את החשבון. מלכותא דה ארא כאין מלכותא מלכות הדע... דרכיה. סליחה, מלכותא דה ארא כאין מלכותא דה אומרת הגברה. כל מה שקורה פה בעולם, אתה יכול להבין מזה מה קורה בשמיים. הכל מתנהל אותו דבר למעלה ולמטה, אותו דבר מתנהל, הקדוש ברוך הוא מתפעל פה את הכל בצורה שאנחנו נבין מה קורה למעלה ואז נדע איך לעבוד אותו. איך שהבנקים מתלהלים, איך שהכספים שהכנס... מתלהלים, ככה מתלהלים בואו לעולם. <אד> אדם אין לו שמחה! תגיד לקדוש ברוך הוא תודה רבה לך השם על כל הצחוקים ששחקתי בחיים שלי. <laughs> <laughs> תתחיל לשלם על השמחה! שיתמת על השמחה שלך. יש אדם נולד עם שמחת חיים, איזה אחד אמר לי הרב, זה הרב, נולד עם שמחת חיים. מה זה שמחת חיים, הרב? לא ראית בן אדם כזה שמח. פתאום, פתאום הבן אדם בגיל עשרים וח... ומשהו, שלא נדע, נכנס לחרדות, שלא לא עלינו, ידע שכולנו ערך נוהגים בשנים בשמחה ובבריאות. הוא אומר, פתאום נכנס לחרדות, נהיה מדוכא, נהיה עצוב. אין פתאום! הוא עשרים שנה בורא העולם, נתן לו שמחה טבעית. שילמת על השמחה, הוא אף פעם לא אמר לבורא העולם, תודה רבה, אני חושב שאני שמח. אומר המדרש, לא שילמת? הקדוש ברוך הוא סוגר את ה... מעקל את החשבון. <laughs> תתחיל לשלם, אחי! תתחיל לשלם! לכן תתחיל להגיד בורא עולם, תודה רבה לך השם על השמחה, תודה השם על כל חיוך שאני מחייך. תודה בורא עולם על כל צחוק שאני צוחק! תודה בורא עולם! תודה! <laughs> כשהאדם מבין את זה, רבותיי, הקדוש ברוך הוא <laughs> איתו, הקדוש ברוך הוא פותח לו שערים, פותח לו שערי שמחה, פותח לו שערי צערונה, פותח לו את כל הדברים הטובים שבחיים ושבעולם הזה ובעולם הבא. לכן זה המסר שלי לכל אחד ואחד פה, רבותיי. אתה עצוב כי אתה לא שם לב כמה דברים טובים יש לך בחיים. אתה לא שם לב. אל תסתכל על חצי כוס המלאה, תסתכל על הכוס המלאה, יש לך מלא דברים טובים, שאם תשים לב כל הדברים הטובים אתה תתבייש על מה שאתה לא מתלונן. כי העץ הרע תמיד שיש לך איזה משהו רע מגדיל לך אותו, עושה לך אותו, אה, או, סוף העולם. מה עם הדברים הטובים? מה עם הדברים הטובים? אומר רבי נחמן מברסנב. כי כלל בידינו שאי אפשר לחשוב שתי מחשבות בבת אחת. אתה לא יכול לחשוב שתי מחשבות בבת אחת, אתה לא יכול. לכן אם אתה מתרכז בדברים הטובים, איך אומר הרב ארוש? הוא אומר מצווה לשכוח מהצרה <laughs> לפעמים אתה, אם יש לו צהרה, הוא חושב עליה כל היום. אה, לא זז. שכח מהצרה, שכח! תגיד תודה. תחשוב על הטוב. אתה יודע, אני נושם. איך אנחנו אומרים? כל הנשמה יא אל אל יא אל אלו, יא אומרת הגמרא, איזה הוא דבר שהנשמה נהנית ממנו. הווי אומר זה הריח, אומר את הגמרא המקרא שצריך להודות להשם על כל נשימה. אתה נושם? תודה רבה לך, עכשיו אני נושם. אמר לי איזה אחד בהר חומה, רבותיי, שהגיע למצב קשה מאוד בקורונה, בן אדם בגיל 35 כמעט מת, לא עלינו, כמעט מת. הוא אמר לי, רבותיי, אמר לי, הרב, היום אני יודע מה זה להאריך כל נשימה. הוא אומר לי על עצמו, אני יודע הרב להערך כל נשימה. הוא אומר, הוא הגיע למצב בבית חולים שהוא רק רוצה לנשום! רק לנשום, תן לנשום! זהו, לא רוצה שום דבר בעולם! הוא אומר, אין לי תלונות לא על אשתי, לא על הילדים, לא על חמי, לא על חמותי, למה חמי לא עוזר לי בכסף, למה כן לא עוזר לי? אין, אין לי תלונות. אני, תודה, השם שאני נושם, <laughs> נושם, תודה! לפני שבועיים מישהו פגש אותי, אומר לי, הרב עשיר, עשיר, אבל איזה קמצן, אין, לא משחרר שום דבר, לא אמרתי לו, חמיכה רוצה להביא לך כסף, אבל הקדוש ברוך הוא נועל לא אותו, אין לו בחירה. <laughs> אין לו בחירה, רבותיי, לי הכסף ולי הזהה אומר רבנו בחי. אין מי שיכול להיטיב לך או להזיק לך אם לא ברצון השם. גם העשירים הלב שלהם בידיים של השם. מה שהשם רוצה הוא ישחרר לך, מה שלא הוא לא ישחרר לך. גם אם זה יהיה חמיכה, גם אם זה יהיה אבא שלך. מה שהשם רוצה, זה אתה תקבל. מה שלא, אין, זה לא קשור אולי. הוא רוצה לתת לך! השם מונע הבד. ולמה השם מונע הבד? הוא מהאהבה שהוא אוהב אותך, כי זה לא טוב לך על התיקון שלך. השם מודה שאם יהיה לך משכורת עשרים אלף, אתה תלך תקין לסמים. <laughs> תהיה סוחר לסמים, תתחיל לעשות ביזנס שחור. תסתבך, תהיה בכלא. לכן האש ברוך הוא החליט שהכי טוב לך זה חמש אלף שקל. זה הכי טוב לך בחודש. עשר אלף שקל. הכי... החי... מה שיש לך זה הכי טוב בשבילך. שמעתי רב צדיק, אמר לי תלמיד שלו, אמר לי, תדע לך, לפני שלושים שנים אני זוכר את הרב שלי, צ אומר, אני מאמין באמונה שלמה, שהאגורה יותר ממה שיש לי בכיס, זה כבר לא טוב בשבילי. אגורה! לפעמים האדם הולך, וואו, תראה, הוא המיליונר הזה, דולרים, נוזלים לנו מהכיס. אני, אגורון בגרביים אין לי. אגורה יהיה לך יותר ממה שיש לך כעת, זה רע לך. זה האמונה, רבותיי, האמונה זה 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 התרופת פלא של העולם. מי שיש, כתוב בשיחות הרן מי שיש לו אמונה חייב חיים, ומי שאין לו אמונה חייב אין חיים. ממשיך הרב וכותב, אני אומר לכם את המילים שלו, מרוב שאמרתי את זה בשיעורים אני זוכר את זה בעל פה, הוא אומר ככה, כי מי שיש לו אמונה, אזי כשהולך לו בטוב, שמח הוא. אומר רבי נחמן, מי שאין לו אמונה, גם שטוב לו בחיים הוא לא שמח. גם שטוב לו בחיים הוא לא שמח. <laughs> למה? כי מי שאין לו אמונה, הוא לא מבין שהכל מאשם, אז תמיד הוא מאשים את עצמו. אה... איך אמר לי אחד? איזה אהב בלני. כל החיים אני מתחרט על זה שהיה לי דירה בירושלים, מכרתי אותה. למה מכרתי אותה? אם הייתי משאיר אותה עוד, עוד עשר שנים, הייתי יכול למכור אותה עוד... בעוד שתי מיליון שקל. זה רבותיי, מסכן חסיד עם פאות, אבל מה? נפל לכפירה, מסכן. נפל לכפירה. זה כפירה. למה? אתה קובע לעצמך את הכתב שלך? אתה מתחרט על איזה משהו בעולם? אומר רבנו הבעל שם טוב, רשעים מלאים חרטות. <laughs> <laughs> למה מלאים חרטות? כי מי שרשע, אין לו אמונה. כל דבר שעשה, איך עשיתי את זה? איזה בעשה, איך, איזה טעות עשיתי? אי, אתה לא עשית, אתה כלום. <laughs> אני מאמין באמונה שלמה, <laughs> אומר הרמב״ן, שהבורא ברוך הוא עשה, עושה ויעשה לכל המעשים <laughs> כולם. אני אומר את זה לעצמי, לעצמי, הלוואי שאני וכולנו נזכה להחדיר את זה ללב. <laughs> למה כל הזמן היה צריך לבלבל אותנו. עשית טעות, תראה מה עשית, אין עשית, אין, אין, זה הכל השם עושה. הכל השם עושה, רבותי, תדעו לכם, מצווה מאוד להעביר את השיעור הזה ולפרסם אותו לכל מקום אפשרי. למה? כי כתוב והאמנתי כי אדבר. מצוות האמונה, שאתה מדבר אמונה, אתה שומע אמונה, משמיע למישהו אמונה, באותו רגע הוא חי אמונה. הוא נקרא עכשיו מאמין. הוא נקרא מאמין, האמונה תולע בפה. ככה כותב בספר, כמו שאומר דוד המלך. הודיע אמונתך בפי. כאשר לך בחיים, תתחיל לדבר עם עצמך דיבורים של אמונה. אתה נוסע ברכב בנסיעה, פתאום בא לך ניסיונות, אתה מרגיש כאילו... איך אומרים? המוח שלך טרוד, חשבתי שכולם יהיה טוב, נסיעות טובות תמיד. תתחיל לדבר עם עצמך. השם אוהב אותי, זה, הוא לא פגע בי, זה השם ככה הוציא לו מהפה. כמו שאמרתי לכם, ש, שאמר אחד מהצדיקים הגדולים שבדור שלנו, אומר האישה, הקדוש ברוך הוא, מחזיק לה את המיקסר ב... אומר, הקול שלה זה, תחשוב שיש לה מיקרופון בקול שלה, ובורא העולם מחזיק לה את המיקסר, הוא מסובב את המיקסר. יש לך, איך אומרים, מנהל הגברה בשם בב... בבית. <laughs> בורא העולם בעצמו. <laughs> אומר, אפילו הטונים של אשתך זה בהשגחה פרטית. אפילו הטונים, איך יגידו לך את הכול. לא רק אשתך, כל מישהו, כל מישהו בעולם. למה אני אומר דווקא אשתך? כי זה רוב הניסיון בבית. אבל אפילו בן אדם צעק עליך, ביזה אותך, אפילו הטונים שלו. מתי הוא יצעק, מתי איך הוא ידבר, זה הכל בהשגרה פרטית, רבותי, הכל מדוקדק, אנחנו לא מבינים איזה השגרה פרטית יש עלינו. לא מבינים. <coughs> אם אדם היה מבין איזה השגרה פרטית יש עליו, היה שז ושמח, היה מאושר, מאושר בחיים שלו, מאושר. מאושר! למה הוא יודע? אני בידיים של בורא עולם! <coughs> אני לא בידיים של עצמי ולא בידיים של אף אחד בעולם הזה. אף אחד לא יכול לשלוט עליי. פעם נסעתי עם מישהו לשיעור, עכשיו אני רואה אותו בצווח. הוא הסיע אותי לשור תורה, מצוורך, כולו עצוב. אמרתי, יומו שלום לך, איך אתה? הוא אמר לי, וואלה, הרב, אני כבר לא יודע מה לעשות, לא יודע כבר מה טוב. להכניס את החיילים לעזה, לא להכניס אותם, ואני קרעתי מצחוק. אמרתי, אתה, מה אתה, בורא עולם, ראש הממשלה, נשיא ארה״ב, מה אתה, אתה קשור פה בכלל לכל העסק, מה אתה... כבוד הרב, אני לא יודע כבר מה לעשות. מה אתה מכניס את עצמך לעולם שלא שלך? למה אתה, אתה עכשיו, זה תלוי עכשיו בידיים שלך החלטה להכניס לעזה? ככה הוא אומר לי, אני לא ידעתי, אמרתי, הראש הוא דומיין שהוא... אולי הכתירו אותו נשיא ארצות הברית, לא ידעתי. אני כבר לא יודע מה לעשות, הוא אומר לי. גם אדם שאין לו דאגות, שהכל טוב לו בחיים, העץ צעירה מבלבל אותו, מכניס לו דאגות שלא קשורים אליו. <laughs> וואי, הרב, יהיה מלחמה? לא יהיה מלחמה. איך אמר צדיק אחד? היה אחד בתלמידי הבעל שטו, ואני לא זוכר מי זה היה. אז מישהו בא אליי, אמר לו, הרב, אשתי מבזה אותי, צועקת עליי. אמרו, שמע, אם זה באמת, אז, אם על זה אתה בא להתלונן, זה אומר שאני ממש מקנא בך, זה אומר שאין לך צרות בחיים. <laughs> כלומר, אם זה הבעיה שלך, תחשבו, זה <laughs> שבעדה נמצא לפני בית משפט, קנס אה? מיליון דולר, ואשתו, עכשיו צועקת עליו. אה? עכשיו הוא הולך לרב, הוא מזכיר את זה בכלל, זה לא מעניין אותי בכלל, הוא עכשיו אומר לו, הרב, יש קנס מיליון דולר! אשתו זועקת עליו באותו רגע, אכפת לו? לא מזיז לו, הוא עכשיו חושב על הבעיה שיש לו! הוא אומר לה תמיד הבעיה שלו, אם זה מה שאתה מתלונן, אתה במצב? וואי, וואי, מצוין! חבל על הזמן אתה! זה אומר שאין לך אסור בחיים. הבעיה שלך היא שאשתך הרימה את הכול, אשתבר שהוא אומר לו, יש מה לקנון בך בחיים. יש מה לקנון בך בחיים. כל האלה, מסכנים אשר יחזרו אותם בתשובה, הם לא אשמים, החברי כנסת, אז זה הדרת נשים. החרדים עושים הדרת נשים, רבותיי, שלא יבלבלו אתכם, אין! כבוד האישה בעולם כמו, כמו בתורה. אין ספר בעולם שמדריך את האדם לכבד את אשתו, לעשות אותה מלכה כמו התורה. הדרת נשים? אנחנו את הנשים. אנחנו. תדעו לכם ש... שה... אני אספר לכם סיפור, רבותיי. סיפור, רבותיי, זה חייב... שוב, אני אומר, חייב להגיע לכל עם ישראל. אני הייתי, בק... אני הייתי בקבלת קהל של צדיק, לציין את השיעור, והיה לנו קבלת קהל, היה 50 אנשים בחוץ. ואז בא אל הבן אדם, אמר לו הרב, אשתך קוראת לך. רבותיי, סגרת קבלת קהל, הלך. הלך. תראו לי חבר כנסת אחד שצורק הדרת נשים, שאם אשתו תתקשר אליו באמצע פגישה, הוא יסגור את הפגישה וילך. אין דבר כזה, רבותיי. השם יזכה אותנו בעזרת השם, להאמין בתורה הקדושה, ונזכה בעזרת השם יתברך לגאולה ברחמים. לכן אני רק אומר, אותו חבר כנסת הזה, הוא יודע לכבד את אשתו. אני, אני שימשתי את הרב ראובן שהרבני עליו השלום. מראשי ישיבת יקרי קודש י אני זוכר, אני הייתי מכניס אותו לבית, הוא היה, היה לו חמש מחלות בגוף שהוא עלינו, הוא היה אוכל כל יום דגים, כל יום רק דגים. מאז הוא נכנס לבית, איזה מחמאות. עשרים דקות הוא לא מפסיק להחמיא לאשתו. איזה דגים טעימים, איזה דג, איזה ריח. תראו לי, שר שצוחק הדרת נשים, אני מבטיח לכם, מי שאומר הדרת נשים עושה את אשתו שטיח בבית, שטיח עושה אותה. הם ילמדו אותנו מה זה כבוד האישה. רבותיי. זה הכבוד של האישה. מה הם אומרים? החרדים זורקים את הנשים באוטובוס מאחורה. זה הכבוד של האישה, זה לא... זה הכבוד שלה, שהיא כבוד כבודה בת מלך פנימה. למה החברת כנסת שצועקת הדרת נשים כל היום? למה היא לא באה כמו חילונית ל... לכנסת? למה? כי היא מבינה שצניעות... אה, מי שמכובדת שמה חליפה, שמה עניבה. הצניעות זה הכבוד, רבותיי. זה הכבוד שלנו האמיתי. הצניעות. הפריצות זה הפקרות, זה הפקרות הפריצות. אישה הולכת בפריצות היא הכי בזויה בעולם. לכן הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו בעזרת השם שנזכה באמת לדעת את האמת לעמידה ונזכה, הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו בזכות השיעור הזה נזכה לגאולה ברחמים לבקש כל הזמן את משיח צדקנו וכן יהיה רצון ולומר אמן.